מה? נראה לי נלך לעשות להקה. יהיה בנות, בחורות, נראה לי הטוב. אתה תקשיב לי גבר. אני אעשה עם חם תופף, חבל הזמן, אתה תהיה פה וירג'יל דונטי, אתה לא תדאג לכלום. מה שכן, נגן פרדידל. לא אכפת לי מה אתה רוצה, תנגן פרדידל. הוא רוצה שנגן פרדידל. נגן לו פרדידל. והוא אמר שהוא ינגן פרדידל, תקשיבו לפרדידל. זה לא היה פרדידל. ספור לך רגע, ימין שמאל ימין ימין שמאל ימין שמאל שמאל. כך יסה! אה! מה אני אראה לך שאתה עושה? אמרתי לך לנגן פרדידל! למה אתה לא מנגן לי את הפרדידל הזה? תפסיק ותקשיב לי טוב, מיד תכף, אתה לא תבכה פה, הבנת? למה זה פה לבוכים? מה זה פה קטנה? מה זה קשר משפחתי? אז מה בן, איך עם הלהקה? מה, איך עכשיו? תענוג, חבל הזמן, יש לי מעריצות. תדמן! תדמן על קונג פו! אני מס לי כבר מזה, הפרדידל הזה, אני לא מבין מה זה! תראה אותי איזה מעבר מגניב, ימין שמאל, ימין שמאל, מה? הוא רוצה שנגן לו פרדידל. תנגן לי את זה שוב ושוב ושוב, ותנגן לי את זה טוב. תנגן לי את זה טוב, תכף ומיד. מה הקטע שלך? אמרתי לך כבר שבועיים, תפסיק להתאמן על דאבל בס, לא מתאמנים על דאבל בס. וגם אם אתה מתאמן על דאבל בס, מה אתה מתאמן? פרדידל. סרט עם גבר מניאק, טוב סנר, וילד שלא יודע מה הוא רוצה מהחיים שלו. אבל יש לו חברה כוסית. תדאמן! פרדידל! פרדידל!